שלום, כאן סמדר רייספלד. אתם מוזמנים לפגישה איתי עם אנשים ועם סיפורים על כל מה שאנושי, אנושי מדי. והפעם, אהוד. את אהוד, אהוד אמיר, אני מכירה מדברים שהוא כותב בכל מיני מקומות, על אבולוציה, על מדע באופן כללי, על מדע ודת. הוא כותב רהוט מאוד, ונשמע תמיד מגובש ורציונלי. לכן הופתעתי כשקראתי יום אחד איזה משפט שהוא כתב, על כך שהילדות שלו עברה עליו בסביבה מאוד לא רציונלית, לא מדעית. כזאת שדיברו בה על הרמוניה קוסמית, אנרגיות, כאלה. אמרתי לעצמי, וואלה? האיש הזה שכל כך נטוע במדע? על מה הוא מדבר? איפה הוא גדל? הנה הסיפור שלו. מטריד? מצחיק? פוקח עיניים. הוריו של אהוד התגרשו כשהוא היה בן 7, ובגיל 10 אמו התחתנה שוב עם אדם שהיה מקרוביוט. מקרוביוטיקה היא פרקטיקה תזונה שמבטאת דרך חיים שמקורה בפילוסופיות של המזרח הרחוק. אחד הזיכרונות הראשונים שלו מהחיים החדשים הוא מהימים הראשונים בביתו החדש, הבית של המקרוביות. ככה אהוד קורא לו, המקרוביות, ובקיצור, מם. ראיתי בהתחלה את הבת שלו, צעירה ממני ב5-6 שנים, ועשה לה עוגת יום הולדת. ואני ואחי, יש לי אח צעיר ממני בשנה, ראינו את העוגה הזו. זו הייתה עוגת קישואים. שני קישואים או שלושה פרוסים חצויים לאורכם בצורת סירה, סירה אינדיאנית קטנה, שמרוקנים את הבפנוכו ויוצרים סירה. את המקום הזה שבו יושבים החותרים ממלאים באורז מלא, ועל האורז המלא הזה תוקעים נרות יום הולדת. מה הוגה בזה? זה שהיו על זה נרות? אני עד היום לא יודע לענות על השאלה הזאת, אבל זאת הייתה הוגת יום הולדת. שנים חשבתי שדמיינתי את זה, עד שמצאתי תמונה שלנו, המשפחה, עומדים ליד העוגה, מחייכים, כולנו מחייכים. וגם היא, ילדה בת 4 או 5, מחייכים, ומולנו העוגה, קישואים חתוכים מלאים באורז מלא ובתוכם תקועים נרות. ואני זוכר את עצמי מסתכל על אחי ואומר לו, איזה מסכנה הילדה הזאת, איזה מין חיים יש לה. ומהר מאוד אלה הפכו להיות החיים שלי. אבל זה כמו הצפרדע שמתבשלת, אני לא הרגשתי שמשהו רק קורה. לאט לאט בטבעיות נסחפתי לתוך העולם, גם כי זה היה העולם שלי, לא היה לי עולם אחר. וגם כי זה קרה בצורה שהיה היגיון בכל צעד. זה לא קרה במכות. זה לא קרה בשינוי דרמטי. זה נשמע כמו תהליך הדרגתי של השתלטות, לא הפיכה צבאית, אלא דיקטטורה זוחלת. גם העובדה שאתה קורא לו המיקרוביות, בהי הידיעה, כמו האח הגדול. במובן מסוים הוא הפך לאח הגדול, כיוון שכשאתה בן 10 ונכנסת דמות סמכותית חדשה לחיים שלך, והיא הדמות הדומיננטית, אתה הולך לכל מקום ואתה חושב איך אני אגרום לדמות הזאת להיות מרוצה בהתנהגות שלי. מאוד רציתי לרצות מישהו, העיקר שיבוא מישהו כזה, והוא בא במקום הנכון, או הלא נכון, ובזמן הנכון או הלא נכון. הוא היה מי שהיה שם בשבילי, והייתי מוכן להיבלע בעולם שלו, והייתי מוכן להכיר את כל המרכיבים עד לפרטי הפרטים. ומתברר שהיו הרבה פרטים, המון פרטים, ובעיקר המון איסורים. אסור לאכול בשר, דגים, אסור לאכול עוף, אסור לאכול מוצרי חלב, אסור לאכול גבינה, חמאה, אסור לשתות חלב. לא עגבניות, לא מלפפונים, היו נדירים וגם אז רק בהחמצה. פלפלים אסור, גמבות, בכל צבע, בכל צורה אסור, מבושל, מעוך, לחוץ אסור, חצילים אסור, תפוחי אדמה כזה סולנים אסור. לא ממתקים, לא חטיפים, לא לחם, לחם. אתה רוצה ללכת לבית ספר עם פרוסה, לחם עם ריבה או עם חמאה? כשהגעתי לצבא,
ולדי פעמים מביאים ארגזי אוכל כי הם צריכים להישאר עד מאוחר בבסיס. זה היה בלב העיר, עלק בסיס, כן. והיו מביאים ארגז, ובתוכו יש לחם לבן, עם השוקולד השחר הצבאי, עם ריבות, עם חמאה, ועם קוטג' או גבינה לבנה. הרגשתי שאני מת והגעתי לגן עדן. האוכל הצבאי היה האוכל הכי טעים שאכלתי בחיים שלי. זו הייתה היציאה שלי משעבוד לחירות. לדעתי זה עד היום אחד הדברים הכי נעלים ומלאכיים שהעולם יצר. מה עם פירות? אסור, חוץ מתפוח, חצי תפוח או כמה פרוסות של תפוח חמוץ בתור קינוח. מותר לפתן שעשוי מאפרסק מבושל, תפוח מבושל עם קצת צימוקים שבושלו, לא ענבים חיים. המון כללים כל הזמן. כמו אדם דתי, קמת בבוקר, מה אני עושה עכשיו? איזה תפילה אני צריך להגיד? עכשיו אני בשירותים, עכשיו אני פה, איזה תפילה, איזה תפילה. אתה לא יכול להניח לזה, אתה נהיה אובססיבי. אתה חושב שאם לא תעשה בדיוק את מה שצריך, אז אלוהים יעניש אותך. אם אתה תשאף אל השיפור המקסימלי, לדיוק המילימטרי של ההתנהגות הנכונה, תהיה מואר. אם תחטא בזה, אתה תיפול לגיהנום. באמת גיהנום? אתה תחלה בסרטן, אתה לא יודע מה, ראיתי את האנשים שבאו לקבל טיפול אצל מם. ראיתי את המצעד הזה של האינבלידים או מה שלא יהיה. אנשים אומללים, אנשים שחיפשו פתרונות לסיעור יתר, לנשירת שיער, לסרטן, למחלות כליות, כבד, למה שאתה רק רוצה. הגאולה האישית והעולמית תלויה בהקפדה על הכללים. הם קובעים מה אסור ומה מותר ואיך מותר, איך נכון לאכול כל דבר. הנה למשל, הדרך הנכונה לאכול אבטיח. לקחו אבטיח, פלחו אותו לפלחים, פתחו את הפלחים לקוביות, הכניסו את הקוביות לסיר, שמו על אש קטנה מאוד. אני לא זוכר אם זה היה שעה או כמה שעות, הרעיון היה שאבטיח הוא 95% מים בערך. אז פשוט תוציא את כל המים. והבישול גרם... למה צריך להוציא את המים? אבטיח זה מאוד יין, אוקיי? הוא מאוד קרוב לסקאלה של הפירות הטרופיים, שבכלל היו אסורים, אם זה פפאיה או מנגו או אננס. מה, שזה טעם חזק מדי? תחשבי על שני קצוות של סקאלה. יין קיצוני הוא לא טוב ויאנג קיצוני הוא לא טוב. חם מדי הוא לא טוב וקר מדי הוא לא טוב. נשים מדי, גברים מדי, מתפשט מדי, מתכווץ מדי. בקיצור, חיים מדי, חיים. חיים מדי, בדיוק, החיים מדי זה לא טוב. איך נראה אבטיח מבושל? רואים מין מחית אדומה, מבעבעת, טיפה גושים, טיפה משהו רך, כמו שהאבטיח רקוב נראה כשאת לוחצת עליו עם האצבע, והאצבע שוקעת בתוכו. זה היה מגעיל. הסיפור עם האבטיח הוא פשוט מקסים אותי, בגלל שהוא פשוט תיאור ספרותי. זה מטאפורה קולנועית מושלמת של הדבר הזה. זה פשוט לקחת את עסיס החיים ולייבש אותו, פשוט לייבש אותו. תראי, מאז התקבעה בי התודעה שמשהו טעים, לא יכול להיות שהוא יהיה בריא. ומשהו בריא, אין סיכוי שיהיה אפשר לעשות אותו טעים. זאת אומרת, אלה שני עולמות נפרדים ביקום, בטבע, כוחות טבע שונים. תאר לי תפריט אופייני של יום, בוקר, צהריים. תפריט אופייני של ארוחת בוקר זה דייסת קווקר, עם מעט רוטב סויה, לפעמים עם גומסי או שזה מלח תחון עם סומסום תחון. ארוחת צהריים זה לא אופייני, זה בעצם מה שאכלנו. כל יום? כל יום. זה נותן לי הרגשה של כאילו רעב. לא באמת היה רעב כנראה, אבל איזה מין חיים כבושים, מדוקאים. תראי, קודם כל היה רעב. בכיתה ו' היו צריכים להחזיר אותי באוטו מבית ספר הביתה, כי לא יכולתי ללכת. ולגבי ה... רגע, לא יכולתי ללכת כי לא היה לך כוח? כי לא היה לי כוח. וואי, מה עשו לך? החזירו אותי באוטו הביתה, מבית הספר, עד שזה נגמר, עד שהתחזקתי. איך התחזקת? אני לא זוכר. רק זוכר שהייתה תקופה כזאת, אני לא חושב שהלכנו לרופאים, כיוון ש... אחד העקרונות של לא של המקרוביוטיקה, אבל של הסביבה הספציפית שבה המקרוביוטיקה יושמה, זה שהרופאים הם שקרנים. מערכת הבריאות מיועדת לגזול כסף. חברות התרופות הם רק רוצים להרוויח,
והאינטרס של הרופאים הוא לשמור אותך חולה כדי שיוכלו למכור לך תרופות. ועם זה גדלתי. כל אירוע של מחלה צריך היה לפתור אותו באמצעים טבעיים. אז מה, איך היית קם מהשולחן? מה הרגשת כשאכלת? הרגשתי שאין לי ברירה, כי זה מה שיש, ואני הייתי תלוי לחלוטין בסביבה הביתית שלי, ולכן אכלתי את זה ושכנעתי את עצמי שאני נהיה טהור, שאני נהיה מואר, שאני נהיה יותר ויותר בהרמוניה עם היקום, שזה אלה מונחים שחזרו בבית. מואר? מואר, כן, כן. וכיוון שאני גם כבד שמיעה והייתי קצת מבודד מהחברה, היו לי חברים תמיד, אבל השילוב הזה בין הקריאה האובססיבית שלי והתחושה של, אני מניח, הרבה ילדים שמנסים לפצות על כך שאין להם חברה בכך שהם מיוחדים, אז הנה מצאתי את הגביע הקדוש. זה היה הייחוד שלי, זה היה אולי ייעוד שלי. ניסית למרוד פעם? הייתי שופט כדורגל בערך בגיל 16. שרפתי לראית מודעה בעיתון, והתחלתי להיות שופט, ובשבתות נסעתי למגרשים, והמשכורת הראשונה, הייתי צריך לפתוח חשבון בנק, ונכנסו לי 16 שקלים. אני זוכר את המספר הקסום בתדפיס החשבון, אני מסתכל ואני אומר, וואו, בכסף הראשון שהוא שלי, אני הולך ברחוב אגריפס בירושלים, שעולה לשוק, יש שם בפינת רחוב עדן חנות ממתקים, ויש שם עוגיות בתפזורת, עוגיות קשות כאלה, קשות כמו בטון, עם ריבה באמצע. את הריבה הזאת, שגם היא הייתה צמיגה כמו, מה אני אגיד לך, אין דימוי לזה. תנסי לתקוע שהמזלג הוא יעמוד. וקניתי איזה 300 גרם או חצי קילו, ובעודי הולך במעלה רחוב אגריפה אל הבית, חיסלתי את העוגיות. רגשתי את הדביקות הזאת בשיניים, כי הריבות האלה הן כמו פירניות, מתפסות לך השיניים לעוזבות. אני אוכל ואוכל מבסוט ומרגיש שאני נגעל, שאני החוטא הכי גדול ומגיע לעונש מוות ואני אמות בגלל זה ובצדק, אבל שאני חייב לעשות את זה. נגעל באלף. נגעל באלף. אני עכשיו בגן עדן. אני חי. אולי פעם ראשונה מאז גיל 10. אבל האירוע הזה היה יוצא דופן. זאת לא הייתה התחלה של מרד. אהוד המשיך לאכול את האוכל הסגפני של הבית ולציית לכללים הנוקשים. הוא היה נאמן לבית. כשאתה ילד בזה כל העולם שלך, זה אפלטון במערה. זה המשל המערה. אתה במערה, אתה רואה את הצללים, הם כל עולמך. אהוד מתייחס כמובן למשל המערה של אפלטון. המשל מתאר אנשים שחיים בתוך מערה, אסירים, מאחוריהם יש מדורה שמטילה על הקיר המערה צללים של מה שקורה בחוץ, בעולם האמיתי. האנשים רואים את הצללים, מפרשים אותם, אבל אין להם מושג איך באמת נראית המציאות. עד שיום אחד, אחד האסירים מצליח לברוח ולראות את העולם האמיתי. באותו רגע מכונן של העוגיות ברחוב, זה היה הרגע שבו פרצתי את הקיר, שבו יצאתי מהמערה, שבו הבנתי, היי, העולם הוא לא רק שהוא כל כך הרבה יותר נוטה חסד וטעמים, גם אם כרגע זה היה בטעם של קרטון ובמרקם של בטון, אבל זה גם עולם הרבה יותר חסר חסד ואומלל ואכזר ורק ובודד. כי בעולם הזה הייתי לבד. זה לא היה עולם שיכולתי לשתף חבר ולהגיד לו, תשמע, יצאתי מהמקרוביוטיקה כמו אדם שיוצא בשאלה, תתמוך בי, נעבור את זה יחד, הייתי לבד. אז בעצם אתה אומר שהצלחת לצאת החוצה, אבל בחרת לחזור למערה כדי לא להיות לבד. אבל מתוך שכנוע עצמי, האמנתי שזה טוב. אני זוכר בגיל 25 נסעתי בארצות הברית טיול חודשיים עם שותפים שמצאתי דרך חנות למטייל. טיול תרמילים, טיול מכונית, אתרי טבע. ובשלב מסוים, אחרי ששתקתי להם את המוח עם אקרוביוטיקה ומדברת על בחור בן 25, באחת הנסיעות, כשאני יושב מאחורה וזולל בלי הכרה, אחד מהשותפים אמר לי, תשמע, אהוד, אתה מדבר על מקרוביוטיקה, על שלווה, על הרמוניה, אבל מבין שלושתנו אתה אוכל כל הזמן. אתה אוכל בנסיעה, אתה אוכל בעצירה, אתה אוכל בפארקים, אתה אוכל... אני אוכל בוקר, ואז שוכח מזה עד המסעדה בצהריים.
והוא צדק לגמרי, לא היה לי מה לענות לו. כלומר, אכלת רגיל כבר, אבל המשכת להטיף למקרוביוטיקה? הייתי כמו קומר שמטיף מעל הדוכן, מול קהל לצון מראיתו בלהט למען ערכי המשפחה, כשמתחת לדוכן מישהי עוזרת לו ליהנות. הצביעות הזאת הייתה חלק מהותי מהחיים שלי, ולא, וכמו כל אדם צבוע, פשוט לא הרגשתי את זה, לא ידעתי שאני צבוע. והסתכלתי בפרוסות של הגבינת סויה, באמריקה זה החדש, גם אז, בשנות ה-90, וניחמתי את עצמי שאני בסדר, כי אני אוכל גבינת סויה. אני בסדר. זאת אומרת, גם גבינת סויה. כמו שאנשים ששואלים אותם אם הם אוכלים כשר, הם אומרים גם. נכון, זה בדיוק מה שעשיתי. אכלתי גם גבינת סויה. ומבחינתי הייתי בסדר גמור. כשאני שואלת את אהוד על האווירה שהייתה בבית המקרוביוטי, הוא מספר לי דווקא על הפעם הראשונה שהוא הלך לארוחת ערב במשפחה של זו שתהיה אשתו. יום אחד אני מגיע לבית של אשתי, עוד לפני שהתחתנו, ואני אוכל עם ארוחת ערב, איזה כיף, נעים, וכולם מדברים ככה בקולות הסויים, והארוחה ככה מתמלמלת לה, ואז אומרים לסלון, יושבים שם, שותים תה, אוכלים איזה עוגיה או משהו, ואני יושב על קצה הספה, ככה עם הישבן על הקצה, ואני מחכה. אחרי שנים רק הבנתי למה חיכיתי. חיכיתי שיקרה מה שקורה בכל משפחה נורמלית, וזה שיתחילו לריב, שיצעקו עליי או זה על זה. למה אף אחד לא קם ויוצא או בדמעות או בכעס או מסתגר באיזה חדר? וזה לא קורה. אני יושב שם מתוח כמו קפיץ ומחכה שיצעקו זה על זה. נו, למה אתם לא מתנהגים כמו במשפחה נורמלית? וואו, זה מזכיר לי את הביוגרפיה של צ'כוב, של אירנה מירובסקי. היא כותבת שם שכילד קטן הוא שאל חבר כמה מרביצים לו בבית, והחבר אמר שבכלל לא. אז צ'כוב חשב שהוא משקר. הרי לא יכול להיות שלא מרביצים. אני ראיתי את הצביעות הזו של הוא מחייך לכולם, הוא עושה את הנמסטה הזה, הצמדת כפות הידיים, ההשתחוות הקלה, הבגדים הלבנים, האווריים, השרואלים, התחושה שאתה במדבר, בלב העיר ובאשרם מעל השוק. זה מאוד שכנע, זה נראה מאוד יפה. ואז כשהמטופל היה יוצא, והקידות היו מסתיימות, והחיוכים, אז היו יותר מדי מקרים של עצבים, של לחץ, של דחיפות, של צעקות, של... אבל אתה חושב שיכול להיות שבן אדם לא יכול באמת, באמת להיות רגוע, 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 כזה, שלב כל הזמן מאיר פנים, כי החיים הם גם כאלה וגם כאלה, ואז... זה כאילו פיצוי כזה. היום אני מבין שיש פה צביעות, כיוון שהוא התנהג בצורה כזו שלווה ורגועה כלפי חוץ ומוארת, רק בגלל שהוא הצליח לעצור בתוך עצמו כל כך הרבה עצבים וכעס, שאותם אחרי זה הוא ברק בבית. הבית היה סוג של פח זבל, העבודה והטיפול היה המקום שבו הוא יכול לתרום מכישרונו לעולם. אז איך בכל זאת שרדת? כתבתי, אני כותב המון. יש לי יומנים מהתקופה הזאת, מגיל 10. יומנים ארוכים ומפורטים, והבוקר העפתי בהם הבת לראות מה יש שם. זה שעמום תחת אלוהים. היום היו לנו 90 בבית, הרגתי 3 קטנים ו2 גדולים. עכשיו אנחנו נוסעים לסבתא, 10-25, עכשיו הגענו לסבתא. הזכיר לי את היומן של היינריך הימלר, מדויק על הדקה. זה דורש התייחסות. כי זה לא פעם ראשונה... אני שמה לב שאתה משתמש בשואה כדימוי. פעם כתבת, כיום כשאני חושב על אורז מלא, זה עושה לי חשק לברוח לדרום אמריקה ולהחליף זהות לזהות של פושע נאצי נמלט כדי שהמוסד יהרוג אותי. פעם אחרת, כשהייתי נקלע לדילמה עם הבנות שלי, הייתי שואל את עצמי מה אמא ומם היו עושים. ואז הייתי עושה את ההפך, בדיוק ההפך. בדיוק של שעון שוויצרי שעונד אותו איש אס-אס שאחראי על רכבות שמסיעות יהודים למחנה השמדה. כזאת רמה של דיוק. זה קשור לזה שסבתא שלך הייתה ניצולת שואה? תראי, השואה זה עולם הדימויים, מספר אחת שלי, הראשון שלי, האינטואיטיבי שלי. אני הייתי נכד מאוד קרוב לסבתא, ושמעתי ממנה, חייתי איתה תקופה מסוימת, תקופות מסוימות. היא דווקא הייתה המקום הכי רגוע בחיים שלי, אם לשפוט לפי התיאור הקודם שלי. אני חושב שהשואה הייתה מקום שהייתי בורח אליו, מהבית.
הייתי קורא על מסריפות, האגזים, נרגע, מבסוט. זה מפלט. השואה היא מקום, היא כמו בחוץ סופת שלגים ואתה מתחמם באח המבוארת, וזאת סבתא שלי בחיים שלי. המקום הכי נורמלי, הכי שקט, הכי שלב. סבתא שלי, סיפורי השואה שלה, ההיסטוריה שהיא לא שלי. קודם כל, הנחמה היא שזה היה ונגמר. דבר שני, זה משהו שאני יכול להסתכל עליו עם מרחק ביטחון. מישהו אחר סבל וזה לא אני, וזה קרה מזמן, וזה נגמר, ואין לו כרגע מה לעשות בעניין. אולי אפילו אני טיפה עוזר, כי אני מקשיב לה. והוא שרד. הוא שרד. יפה אפילו. הייתה מלאת חיים. כן, אבל... יש אבל. לכאורה הסבתא הייתה נחמה צרופה. היא לא טבעה דבר, היא קיבלה אותו כפי שהוא. החיים איתה היו פשוטים. אבל זאת גם הייתה הבעיה. אלה היו החיים הכי פשוטים וטבעיים שיש בעולם, והם היו לגמרי לא לפי המסורת ההירואית שחתרתי אליה בתור מקרוביות. כי המקרוביות קם בבוקר וגואל שני עולמות לפני ארוחת בוקר. ואלה לא היו החיים שהיא חייתה. היא לא למדה. אני לא חושב שראיתי אותה פעם אחת מחזיקה ספר. או עיתון. היא ראתה פה בשם טלוויזיה, סרגה, בשלה, הייתה אדם טהור, אדם נהדר. אני הרגשתי איזשהו בוז והתנשאות בעליונות כלפי אורח חיים כזה של אדם שלא גואל את סביבתו בכל רגע נתון שהוא רק יכול. אבל סבתא שלי לא הייתה קרובה לזה. בסך הכל היא ידעה לבשל טעים רצח, היא ידעה לסרוג לנו את הבגדים הכי חמים, היא ידעה להיות לשתוק כשהיינו במצוקה, היא ידעה לקבל אותי לבית שלה. היו תקופות שישנתי אצלה, וכשהיא כבר הזדקנה, אז הייתי לוקח את האוטו של המשפחה ומסיע אותה לקניות בשישי בצהריים, בתור החברה הכי טובה שלי. ועדיין הרגשתי איזשהו בוז שקט כלפי זה שהיא לא מנסה לפצח את סודות היקום כמו שהמקרוביוטיקה עושה. והדואליות הזאת של סבתא היא מקסימה, אני לא יכול לבקר אותה, אני אוהב אותה, היא האור בחיי. מצד שני, תראו כמה היא פשוטה. איך אפשר לשאול ככה? בלי מחשבה, כמו איזה חיה ברחוב. אז מתי חל המפנה? ההתפכחות התודעתית, לא מעשית, כי הרי כבר אכלת רגיל קודם, אבל מתי הבנת, מתי הפסקת להטיף למקרוביוטיקה, כי הבנת שמשהו שם לא נכון? הייתה לי מחלה. והייתי צריך לגשת לבית חולים לקבל טיפול קונבנציונלי ממושך, סוג של כימותרפיה. ישבתי אצל הרופא ושמעתי את ההבחנה ואת הטיפול הדרוש, ואמרתי תודה רבה, וזה רופא בכיר, באמת, בתחום שלו מהטובים בעולם. חייכתי, אמרתי תודה, הלכתי הביתה ודמיינתי שאני עכשיו עושה דיאטה מקרוביוטית במשך כמה חודשים, אני חוזר אליו, מגיש לו בדיקות דם, אני כבר לא חולה. הוא מסתכל על זה, הוא מרים עיניים אליי במבט משתאה, בחצי פעור. הנשימה שלו נעצרת, ואז הוא שואל אותי, אבל אתה לא עשית כימותרפיה, נכון? ואז אני אומר לו, כן, עשיתי דיאטה מקרוביוטית. קח עיפרון, קח נייר, תשב, תתחיל לכתוב. ואז אני מספר לו, בקצב הכתבה, איך הצלתי את חיי, ומה מעכשיו הוא צריך לעשות כדי להציל את חייו. או את חיי המטופלים האחרים, או כל מי שיגיע לפתחו. אבל התסריט הזה לא התממש. אהוד הלך הביתה, התחיל בדיאטה מקרוביוטית. זה הסיוט. המדדים של המחלה החריפו, מצבו ידרדר. הוא חזר לבית החולים והתחיל חימו. הייתה שנה קשה. והחלמתי. החלמתי לגמרי. נעלם הדבר הזה. וזה היה סוג, וזה בגיל 30. אני כבר נשוי. עומדת לי בלד לי ילדה. ופתאום אני נסדק סדק באמונה, חובק את הכל, והבלתי שבירה שלי, שהמקרוביוטיקה היא סוד העולם, מאז הבנתי שאני מטומטם. וזהו, ולא חזרת יותר. ולא חזרתי, לא הסתכלתי אחורה. איך אתה היום, מבחינת אוכל? היום אני אוכל הכל, אני אוכל בלי חשבון, אני אוכל מה שבא לי. אני אוכל אוכל טעים. מה קורה איתו מבחינת הבריאות זה לא מעניין אותי. אני אוכל ממתקים, אני אוכל חטיפים, המלוכים האלה, המתוגנים בקולסטרול שסותם לך טוב טוב את העורקים. נשמע שאתה נהנה לעשות דווקא.
זאת אומרת שלא לגמרי השתחררת. אתה לא באמת שווה נפש ביחס לאוכל. לא, אני לא שווה נפש למזון. אני, עד היום, אני בחור נורמטיבי, בן 50, נשוי, ילדות, עובד, שומר על החוק, ומחביא אוכל, ממתקים, בכל מקום שאני יכול לחשוב עליו, כמו יהודי במחנה ריכוז. אני חושש מאוד שלא יהיה. ניצולי שואה שמדברים על חוויות של מחסור, ושכתוצאה מכך אוגרים כל החיים אוכל בבית, אני לגמרי מבין אותם. אתה לא רק שאתה לא יודע אם זה יכול לחזור או לא, אתה לא מטריך את עצמך בשאלה הזו. אתה מראש, הנחת היסוד שלך, היא שזה יכול לקרות, כי זה קרה. איפה אתה מחביא? אם אני אספר לך, אני אצטרך להרוג אותי. והצורך להציל את, להביא גאולה לעולם, נגמלת ממנו? אני עדיין רוצה להציל את העולם. אני אתחיל בבנות שלי ובעצמי. אני לא מדען, אני לא אציל מיליונים באמצעות תרופה או באמצעות הגעה לחלל ויישוב עולמות אחרים. לא. אני כן יכול לבשל ארוחת צהריים טיפה יותר טעימה וטיפה פחות מקרוביות את לבנות שלי כשהן חוזרות מהבית ספר. זה התיקון עולם שלי. איך באמת הבנות שלך עם אוכל? הבת שלי עושה דייסת קוואקר, מוסיפה זרעי צ'יה שעמדו כל הלילה ונראים כמו ריר של חלזונות, ומוסיפה, אני יודע, כל מיני אגוזים, שקדים, ואני מסתכל עליה ואני אומר, ביתי, את עוד צעירה, החיים יפים, תברכי, מי רודף אחרייך, מי מכריח אותך? ואז אני מבין שהחיים יהיו יפים, לא אם תגיד להם מה לאכול, ואיך לאכול, ואיך לבשל, ומה אסור, ומה יגרום להם למות, צעירים מסרטן, אלא רק אם תסתום את הפה שלך ותיתן להם לאכול מה שהם רוצים וכמה שהם רוצים. יום אחד הם יגשו למקרר ויחפשו את זרעי התשייה ואת הקווקר, ואתה תסתכל מהצד ותגיד, וכל זה קרה בלי שעשיתי כלום? אני חושבת על הבת של אהוד ועל החופש שיש לה לאכול כל מה שהיא רוצה. אפשר להגיד שהיא לא דור שני קלאסי, אם להשתמש בעולם המושגים החביב על אבא שלה. זה לא טריוויאלי. הוא השקיע הרבה שנים בעיבוד הטראומה שלו, כדי לא להעביר אותה הלאה. אהוד עובד כיום ביד ושם, כותב, מתרגם ועורך תחקירים. אולי זה עדיין סוג של מפלט. כמו אז, כשהקשיב לסיפורי השואה של סבתא.